את הרגלים בתורה, אחד החגים החשובים שיש לנו, ויש בו הרבה מצוות. אבל רק על שם אחת מהם החג נקרא, מצוות ישיבה בסוכה. התורה מצווה אותנו לפני החג לבנות סוכה, מבנה קטן, מבנה כמו בית שכתוב שזה דירת ארעי, בעצם תחליף לבית במשך ימי החג. שם אנחנו אוכלים, שם אנחנו שותים, ולפי דעות מסוימות, לפי רוב הקהילות, שם גם ישנים בסוכה. בעצם זה הופך להיות הבית שלנו במשך ימי חג הסוכות. זה ממש לא המצווה היחידה בחג. יש עוד הרבה מצוות, ואחת הידועות שבהם זה למשל ארבעת המינים, לקחת לולב, אתרוג, הדס וערבה, ולברך עליהם. אבל החג נקרא סוכות דווקא על שם הסוכה. וזאת למה? יש כמה יתרונות של הסוכה על פני המצוות האחרות. דבר ראשון, מצווה ישיבה בסוכה זה מתחיל מתחילת החג, זה אומר ממוצאי י"ד בתשרי, מתחילת ט"ו בתשרי שזה בלילה, עד אחרי שבוע, עד סוף החג. לעומת זאת, מצוות נטילת המינים, מצוות לולב, זה מתחיל רק למחרת בבוקר, רק בט"ו בבוקר, מתחיל אחרי זה. ומצוות נטילת לולב, אתה עושה את זה פעם אחת, זהו, אתה פתור, אתה סיימת עם המצווה הזאת להיום. מחר אתה עושה עוד פעם, גם פעם אחת, זהו. עשית פעם אחת ביום, זהו, אתה יצא ידי חובה, אתה לא צריך לעשות את זה עוד פעם. סוכה זה לא עובד ככה. זה לא שאני נכנס לסוכה, אוכל איזה ארוחה, שותה משהו, מברך והולך. בזה אני לא קיימתי את החובה. העניין הוא להשתמש בסוכה כמו בית, להיות שם כמה שיותר זמן. זה המצווה של הסוכה. וגם בנטיית לולב, אני משתמש בשתי הידיים שלי. אני מחזיק את העולם, שני איברים, איבר אחד, יד. לעומת זאת, בסוכה, כל הגוף שלי מקיים את המצווה. הרי כל כולי נמצא בתוך הסוכה. וכמו שכתוב, בכתוב, כל שאין לו בית, אין לו אדם. אז בעצם כשיהודי הולך ברחוב גם בסוכות, גם כשהוא מחוץ לסוכה, ההשפעה של הסוכה ממשיכה איתו. וחודש תשרי, החודש שבו אנחנו מקיימים חג הסוכות, זה חודש הראשון בשנה. אז באמת, הוא חודש כללי. הוא משפיע על כל השנה. אז מה ההשפעה של הסוכה? ההשפעה של הסוכה, היא אומרת, כמו שכתוב בפסוק, בכל דרכיך דעהו. יהודי תמיד צריך להיות במצב של סוכה. שכל דבר שהוא עושה, זה בעצם דברים של קדושה. גם כשהוא עושה גם דברים פיזיים, דברים גשמיים, זה, הוא מעלה אותם לקדושה. יהודי אוכל בשביל להיות חזק לעבודת השם. יהודי ישן כדי שיהיה לו כוח לעבוד את השם. וכל דבר גשמי שהוא עוסק בו, הוא מעלה אותו לקדושה. זה מה שאנחנו יודעים מהסוכה, ואנחנו צריכים לאמת את זה לכל שנה. ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא, על ידי עבודת השם, ברור הניצוצות, יבנה לנו בית המקדש השלישי בגאולה האמיתית והשלמה בקרוב ממש. שבת שלום וחג סוכות שמח.